האחרונה במסלול. אנחנו ממש כאן מתחת לסינמטק ובחד הסולטן. אני אגיד כמה מילים מה שאנחנו רואים, ונסיים גם ככה בכמה מילים ככה לעוד תקווה. אז ככה, אנחנו נפתח לכם סוד צבאי, והסוד צבאי נמצא שם למעלה. אבל אני רואה שיש כאן אנשים שמגלים עיניים. האומגה, האומגה. מכירים, שמענו. מי שלא מכיר, כולם רואים שם את הכבל שרץ ממלון ארציון לשעבר בית החולים לעיניים סנט ג'ורג' לארציון. אז ככה, מוזיאון הרכבל, נכון, דרך אבשלום נקרא הכבל הזה. זה מעשה שהיה כך היה. סליחה? כן, ליד בגין, יש שם את מוזיאון הרכבל. באתי עד לבוא בשביל הסוד, זה הסוד. לא, בחכה, מה הסוד? אז ככה. ב-48, זה היה סוד צבאי. אני חשוב מאוד שעמית אורן באמת הוא ככה ביקש ממני לחזור לסיפור ולספר אותו, כי באמת מבחינתו חשוב להדגיש. אז ככה, ב-28 במאי 1948 רוב היהודי נפל. והעיר העתיקה נפלה לידי הירדנים. הר ציון הייתה מובלעת ישראלית. הדרך להר ציון הייתה קשה. בשביל להעלות אספקה להר ציון לחיילים שישבו כאן למעלה, קרו מנהרה, הכביש הזה לא היה, אמרנו שנסלל ב-1994, קרו מנהרה בשביל להעלות אספקה ולהוריד חיילים. להעלות במנהרה הזו לקח כמה שעות. מי שרוצה לראות את שרידי המנהרה, כולם ראו אותה, כולם עברו לידה, ואף אחד לא שם לב, שעולים במעלות בני מהרשק, מכאן, מכיוון שהר ציון, מצד ימין, ממש, יש שם סלע שנקרא סלע אבשלום, מישהו מכיר? מצד ימין יראו שם מערה, מנהרה כזו, עם בטון ועליה ברזלים. זה המנהרה שעלו להר ציון בדרך הקונבנציונלית. בד בבד ניסו למצוא פתרון גם להעביר אספקה לחבר'ה. מה שעשו, הם מתחו כבל של 500 מטרים מבית החולים סנט ג'ורג' להר ציון. הכבל הזה שעדיין הוא נמצא כאן, עם קרונית. הקרונית יכלה להעביר 250 קילו סיוד כל פעם, שלושה חיילים בצד הזה, שלושה חיילים בצד הזה, והריצו את הקרונית. המקום, הפרויקט הזה היה כל כך סודי, שהם עשו את זה רק בלילות, במשך היום הם פשוט הורידו את הקבל למטה, הוא שכב על הקרקע, ואף אחד לא ראה את זה, הירדנים לא ידעו את זה, עד 1972, אחרי המלחמה, 5 שנים אחרי המלחמה, ועדיין אף אחד לא הכיר את הסוד הזה. אחרי המלחמה כמובן זה לא היה רלוונטי, זה כבר סיפרו ועשו שם מוזיאון. מי שרוצה לבקר במוזיאון מוזמן, צריך לבקש אישור. לא, הצד הישראלי היה כאן, הצד הישראלי גם היה כאן, בהר ציון. הר ציון היה מובלט. ישראל וישראל. העיר העתיקה הייתה ירדנית, ועדיין הר ציון היה ישראלי, אבל הוא נשלט באש, היה מסוכן להגיע לשם. אפשר להיכנס למוזיאון, צריך לקחת מפתח ממחלקת הביטחון של מלון הר ציון, ונחמד, מרגש, חמוד. אני אספר לכם ככה זיכרון אישי שאני הייתי בן 4. היה אומן צרפתי שהלך בלי כל אמצעי מיגון מהר ציון, מלון הר ציון. הייתי פה. נכון? פיליפ פיטי. נכון. הלך כאן, כן, על הדבר הזה בלי שהוא אמצעי מיגון. עכשיו אני לא מבין איך הוא עשה את זה. באמצע, אני לא אשכח, שם הוא הוריד נעליים. הוא הוריד את הנעליים באמצע שהוא הולך. זה פשוט היה מדהים, והיה לו כזה מקל כזה ארוך, והוא הלך, זה פשוט היה... כל החבר הזה בלי כלום. סליחה? כולם בסוף נפלו. לא, זה משהו לא נורמל, לא, הוא עושה את זה בהרבה בניינים. הוא הלך שם הכבל, ו... סליחה? יש תמונות, כן, פיליפ פיטי, גיא בנינו, חבל הזמן. טוב, בהמשך, אנחנו יכולים לראות שם את הבניין המואר שם, זה המרכז למוזיקה על שם אלפרד, וזה בעצם היה בית הכנסת... אלפרד. כן, באמת? אלפרד. שמעת פעם, הרב אלפרד, אם אתה רוצה לדבר, הוא אחיו. אוקיי, וחידשו לי. כאן חידוש חדש? לא, אני לא יודע. אני מנגן. באמת? יש תזמורת נוער ויש תזמורת מבוגרים. רגע, וזה מעורב יהודי וערבי או שזה לא? לא, ערבים יש להם תזמורת. ערבים יש להם תזמורת וזה? אין מעורב. אין קשר? אוקיי. אז ככה, זה מרכז למוזיקה על שם אלפרד. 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 סליחה. לא, זה לדייק, אני צריך לדייק.
ובעצם זה היה בית כנסת של שכונה יהודית שהייתה כאן עד שנות ה-20, שנות ה-30, שנות ה-40, הפרעות העיפו אותם, כמו סילואן. השכונה הזאת, אני גם מקווה שאני מבטא אותה טוב, זה בתי שמה. שמה. זה צריך ככה עם עין. הסינמטק גם היה בעצם חלק מהשכונה. הייתה גם שכונה יהודית, עם הפרעות לאט לאט נעלמה, ומה שנשאר זה הסינמטק, הבניין, ובית הכנסת שלהם. יש עוד שכונה שפעם הייתה באזור חוצות היוצר שנעלמה לגמרי. שאותה בכלל קשה להגות, ג'ורת אל ענב, איזשהו שכונה שנעלמה, שכונה יהודית שבשכונה אחרת. דבר נוסף, אז כמובן יש את הסינמטק, מרכז הסרטים של ירושלים, הפסטיבל הבינלאומי, וברכת הסולטן, שעוד כמה דקות אנחנו נסיים שם. מי שירצה לעלות למעלה חזרה לרכבת הקלה, ב8:30 יש... מי עובדת? הרכבת הקלה, אם היא עובדת? אני לא יודע אם היא עובדת. ב8:30 יש זמר ושירה בציבור בעיקר ספרה, מי שרוצה. בכל מקרה, ברכת הסולטן היא כאן מאחורינו, והסיפור של ברכת הסולטן, היום זה באמת אולם אירועים. בעבר, על הגשר הזה כאן, שאנחנו רואים פה, איפה שעובר בדיוק האוטובוס, איפה שעובר האוטובוס, הייתה אמת מים שהגיעה מאזור בית לחם, אזור בריכות שלמה. כולם מכירים את בריכות שלמה ובית לחם? יש פה את המדינת יולדת. נכון, המים. ושם יצאה אמת מים שהגיעה לבית המקדש. ובית המקדש היה צריך הרבה הרבה מים, כי היה קורבנות, היה צריך לנקות אותו, היה זקוק להרבה הרבה מים. האמר, התחתונה זה נקרא, עברה כאן למעלה, דרך גשר שהיה כאן, דרך הר ציון, למקדש. ברבות השנים כמובן שנהרסה, ו... המקום מוזנח. לפני, בתקופה הממלוכית נבנה כאן סכר, סכר שאנחנו רואים כיום, מים נאגרו שם, והמקום הפך בחורף למאגר מים, בקיץ שוק בהמות. הסולטן סולימאן המפואר הגיע לכאן, בנה סביל, סביל זה מתקן שתייה. כלומר, אם אתה מלך מוסלמי ואתה רוצה לפנק את התושבים שלך, תבנה סביל, זה ברזייה בעצם. זה למעלה עדיין שרידים של הסביל. יש סכר שהוא יחסית חדש. משנת 1948 עד 67, כל המקום הזה היה שטח הפקר, כמובן היה מלא מוקשים וגדרות תיל. לאחר מכן שהוא שופץ והפך להיות אולם אירועים. אני כן חייב להגיד למי שככה מתעניין בארכיאולוגיה, יוסף בן מתתיהו מתאר בריכות שהיו מסביב לירושלים, בריכת הנחשים, אולי זה זו. מי שרוצה גם עוד טיפה, פרופסור עמוס קלונר טוען שבירושלים היה איפוסטדיום, שזה היה מין אזור שעשועים, והוא גם היה פה, וכנראה גם היה שם מקום לטרינה. לטרינה זה היה מין שירותים ציבוריים של ירושלים כאן, באזור הזה, בגלל, למה הוא מוסיק את זה? כי כנראה ששאר האיסיים בחומה היה כאן, כאן מעלינו. שער ה-20 היה מעלינו, האיסיים לא יעשו את הצרכים שלהם בתוך העיר העתיקה, בתוך ירושלים, כנראה הם יהיו צריכים לצאת החוצה. איפה יש ואדי עמוק ונכון לבנות שירותים ציבוריים, מחוץ לירושלים, כנראה כאן. ככה, זה מי שרוצה להפליג. טוב, זה פחות או יותר. כן, רציתי ככה לסיים משהו אופטימי למרות כל הסיפור הזה שהיה מקודם. ומקודם היו כאן הרבה ילדים, אז זה היה נחמד לקרוא את זה, אז אני חוזר ל... לא מוסיף על קטע פינום. על קטע פינום? תראו, האמת היא שאין סוף להוסיף פה. אני אגיד משהו. בגלל שגבי ברקאי הוזכר היום לפחות פעמיים. פרופסור גבי ברקאי עשה חפירות במרכז בגין וגילה מערת קבורה מימי הבית הראשון. הממצא המרשים ביותר, אולי אך מרגש ביותר, זה תליון כסף קטן, ואחרי שפתחו אותו בעמל רב בלונדון, ניסרו אותו, ובתוך התליון כסף נמצאו מילים בעברית, בכתב עברי קדום, מהתקופה של המלאכים. ומה היה כתוב בתליון? בעצם כל אישה היום, או אפילו גבר, יכול ללכת עם אותו תליון. בתליון היה רשום פסוקים, כולם ידועים כברכת כהנים, יברכך השם וישמרך, יאר השם וכו'. זה מה שנמצא בתליון מתקופת המקרא. ולמצוא דבר כזה עם כתב עברי עתיק במקום כזה, זה באמת חשוב גם מבחינה מחקרית, כי... סליחה? כן, ודאי, זה היה קטן, זה היה כנראה תליון.
הנוסח קצת שונה, נכון, הנוסח קצת שונה, יש הרבה פרטים להיכנס לזה, אבל העניין שאישה או אדם היה יכול ללכת עם ברכת כהנים במאה התשיעית לפני הספירה, גם מישהו שהולך במאה ה-21, 3,000 שנה אחר כך, עם אותה רוקדה, עם אותה פסוקים, זה מאוד מאוד מרשים, לטעמי לפחות. לא, זה נמצא בקבר, זה נמצא היום במוזיאון ישראל, זה נמצא בקבר מימי הבית הראשון. באיזשהו שלב זה גם היה מחסן תחמושת עותמני. קצת מסובך שם כל הגילוי והחפירה. אבל באמת יש כאן אינסוף דברים לדבר, פשוט על ירושלים. טוב, אז ככה, זכריה הנביא אומר, כה אמר השם, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים. ונקראה ירושלים עיר האמת, והר השם צבקות הר הקודש. כה אמר השם צבקות, עוד ישבו זקנות וזקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. טוב, אני מקווה שככה יום ירושלים שנזכה, והאמת היא שאנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו נזכה, אבל ברוך השם באמת מקום פורח, אנחנו באמת נמצאים בתקופה נפלאה, וירושלים פורחת, וזקנים וזקנות, וילדים וילדות, וכיף גדול, וממש נחמד, והיה לי מאוד מאוד נחמד, מאוד נהניתי, וישר כוח גדול. ישר כוח גם לך. תודה רבה גם לאלי. תודה רבה למשה רוט, תלמיד ישיבה מובחר מישיבת מרכז הרב, גר בקיבוץ ראש צורים.